לפריגת השטיח המלבני אני צריכה חוט טריקו למסרגה מספר 10, משחיל גומי או מחט רקמה, מספריים וחמישה סמני טריקו, ארבעה בצבע אחד שאיתם אני אסמן את הפינות של המלבן, ועוד אחד, עוד חוט סמן בצבע אחר שיסמן לי התחלה וסוף של סיבוב. אני מתחילה ביצירת לולאה ראשונה כדי להעלות את החוט על המסרגה, ואני מתחילה עם 10 עיני שרשרת. אפשר להתחיל עם כל מספר של עיני שרשרת, ככל ששרשרת העיניים תהיה ארוכה יותר, ככה השטיח יהיה ארוך יותר. אז אני מלפפת חוט על המסרגה, מעבירה אותו דרך הלולאה שהייתה על המסרגה וסרגתי את העין הראשונה שלי, ואני רוצה סך הכל 10 עיניים. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. אני מתחילה בסריגת הפינה הראשונה. אני מסובבת מעט את שרשרת העיניים ואני מכניסה את המסרגה תחת הבליטה האחורית של העין שרשרת, הבליטה השנייה, לא הראשונה הזו שצמודה אל החוט שאני סורגת איתו. אני מכניסה את המסרגה תחת הבליטה האחורית של העין שרשרת, אני מלפפת חוט ומושכת, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את שתי הלולאות. אני עולה עין שרשרת אחת וסורגת עוד חצי עמוד לאותה בליטה אחורית באותו המקום. עכשיו החצי עמוד עין שרשרת וחצי עמוד, זו הפינה הראשונה שלי, וכדי שאני אזהה את הפינה הראשונה אני מכניסה סמן לתוך העין שרשרת כדי שאני אראה בבירור שמדובר בפינה. בסיבוב הבא כשאני אגיע אל הפינה הזו אני אסרוג אליה עוד פינה. אני ממשיכה לאורך כל הבליטות האחוריות של עיני השרשרת ואליהן אני סורגת חצאי עמודים. אני מכניסה את המסרגה תחת הבליטה האחורית הבאה, מלפפת חוט ומושכת, מלפפת וסוגרת את שתי הלולאות. לאורך כל עיני השרשרת, הבליטה האחורית של עיני השרשרת עד הבליטה האחרונה. בבליטה האחרונה נסרוג עוד שתי פינות. הגעתי אל העין האחרונה, אל הבליטה האחרונה, ואליה אני אסרוג את שתי הפינות יחד. אז אני מתחילה בחצי עמוד אל הבליטה האחורית האחרונה, אני עולה עין שרשרת אחת, סורגת עוד חצי עמוד באותו המקום, ומיד מסמנת את העין שרשרת. מיד מסמנת את הבליטה, את הפינה הראשונה, השנייה שיצרתי. כעת אני שוב יעלה עין שרשרת, זאת תהיה הפינה השלישית, ואני אסרוג עוד חצי עמוד באותו המקום. ולפני שאני ממשיכה, אני מסמנת את הפינה השלישית. אני מכניסה את המסרגה לעין שרשרת שסרגתי, אני לוקחת את החוט שאמור לסמן לי פינה ואני משחילה. ועכשיו אני ממשיכה לסרוג לאורך הצד הנגדי של עיני השרשרת. לאורך כל הצד הנגדי, אני רואה ממש בבירור את הצמה של העיניים, לאורך כל הצד הנגדי אני סורגת חצי עמוד תחת שני החוטים של העין. עד לעין האחרונה.
ובעין האחרונה אני יכולה לראות שנפער כאן חור מעט קטן. לכאן אני סורגת את החצי עמוד האחרון שלי. אני עולה עין שרשרת ליצירת פינה. אני מסמנת עכשיו את העין שרשרת שסרגתי, שזו הפינה הרביעית והאחרונה שלי של המלבן. אני עושה את זה עכשיו לפני שאני עוברת לסרוג את הסיבוב הבא. החצי עמוד הבא שאני צריכה לסרוג אליו הוא כבר הסיבוב החדש, סיבוב מספר 2. אז אל הראש הבא אני סורגת חצי עמוד. אל תוך הראש של החצי עמוד אני מכניסה את הסמן שמסמן לי התחלה וסוף של סיבוב. אפשר להניח את הסמן גם בין התפרים, אבל להניח אותו בין התפרים יכול ליצור בלבול. ואני נמצאת עכשיו בפינה. זו הפינה הראשונה שסרגתי ממש שהתחלתי, ואל הפינה הזו אני צריכה לסרוג פינה חדשה. איך אני עושה את זה? אותו דבר כמו שעשיתי עד עכשיו, אני סורגת אל תוך העין שרשרת הזו חצי עמוד. אני עולה עין שרשרת אחת וסורגת עוד חצי עמוד באותו המקום, וברגע שסיימתי אני לא ממשיכה, אני מיד מעבירה את הסמן פינה שלי אל העין החדשה. אם החוט שלך הוא לא גמיש, הוא יותר אריג והוא לא נמתח בקלות, זה הסריגה, הכנסת הסמן לתוך העין שרשרת יכולה להיות קצת קשה ומאתגרת, אז פשוט תסרגי אותה עם קצת יותר חופש, שתהיה קצת יותר משוחררת ועד לא תהיה בעיה. שימי לב שמסיבוב מספר 2 ועד לסוף סריגת השטיח, כמובן שאת תוכלי לעצור כשאת תגיעי לגודל שאת רוצה, החצי עמוד נסרג אל הקשת האחורית של כל ראש מסיבוב קודם, וגם הקשר שנמצא מתחת לקשת, למעשה מכניסים את המסרגה מתחת לשני חוטים. אני מלפפת חוט ומושכת ומסיימת חצי עמוד. שוב, אני נכנסת עם המסרגה ממש במרכז הראש, מרימה קשת אחורית של הראש וקשר שמתחבא ממש ממתחת לקשת האחורית. הסריגה אל הקשת האחורית ואל הקשר מקבעת את החצי עמוד במקום בצורה כזו שיש סיכוי קטן יותר שיפתחו חורים. כשאני מגיעה לפינה, אני סורגת פינה. אני כבר מתקרבת, אני כבר מגיעה אל הפינה, ובפינה אני סורגת פינה. את הפינה הפעם אני אסרוג אל קשת אחורית של העין ואל איזשהו חוט שמסתתר תחתיו, זה לא משנה איזה, במטרה לשמור על הפס, על המראה של העיצוב. אז אני מכניסה, אני אוציא לרגע את הסמן שיהיה קל יותר לראות, אני מכניסה את המסרגה מתחת לקשת האחורית של העין ומתחת לקשר שמתחבא ממש מתחת. אני סורגת חצי עמוד, עולה עין שרשרת וסורגת עוד חצי עמוד באותו המקום. ברגע שסיימתי אני מעבירה את הסמן אל העין שהרגע סרגתי, שהיא הפינה החדשה. ואני ממשיכה חצי עמוד אל הראש הבא, ושוב יש לי כאן עוד פינה, אני אוציא לרגע את הסמן, אני מרימה את הקשת האחורית של העין ואיזשהו קשר חוט שנמצא ממש ממתחת, ואני סורגת פינה חצי עמוד, אני עולה עין שרשרת וסורגת עוד חצי עמוד באותו המקום. וברגע שסיימתי לסרוג את הפינה אני מחזירה את הסמן כדי שאני כל הזמן אדע איך נמצאות הפינות
של המלבן. ואני ממשיכה כרגיל חצי עמוד אל קשת וקשר אחורי. קשת אחורית וקשר שמסתתר ממתחת. הגעתי אל הפינה האחרונה, אני אוציא לרגע את הסמן, אני סורגת פינה אל העין שרשרת, הקשת האחורית של העין, ונכנסת מתחת לאיזשהו חוט שמסתתר תחת הקשת הזו, חצי עמוד, עין שרשרת, עוד חצי עמוד באותו המקום, להכניס את הסמן, אפשר להכניס את הסמן גם דרך קשת אחורית בלבד, לא חייבים תחת כל העין, והגעתי לחצי עמוד הראשון של הסיבוב. אז אני יודעת שאני מתחילה עכשיו את סיבוב מספר 3, אני מוציאה לרגע את הסמן הזה החוצה, אני סורגת את החצי עמוד הראשון שלי לסיבוב מספר 3, ואני מיד מכניסה את הסמן אל הראש שהרגע סרגתי כדי לא להתבלבל. כמובן שאפשר להניח את הסמן בין התפרים, אבל כדי להימנע מבלבול בעיניים, אני מכניסה את הסמן אל ראש התפר הראשון שיצרתי בסיבוב, ואני ממשיכה כרגיל. כל פעם שאני מגיעה לפינה אני סורגת פינה, ולאורך השורות הישרות, הפאות הישרות, אני סורגת חצי עמוד אל קשת וקשר אחורי, עד שאני מגיעה אל הגודל של השטיח שאני רוצה. אני המשכתי לסרוג עוד כמה סיבובים. אני אראה עכשיו איך לסיים כאן את הסריגה כשאת נמצאת בשלב שהשטיח שלך מספיק גדול או בגודל שאת רוצה. אני אראה איך לסיים כדי שלא תהיה כאן מדרגה. אז כשהגעת לאורך הרצוי של השטיחון של השטיח ואת רוצה לסיים, כל מה שצריך לעשות זה להרים את הלולאה גבוה, למשוך חוט משהו כמו 10-15 סנטימטרים ולחתוך, לשלוף החוצה את הלולאה, את החוט. אני כבר לא זקוקה לסמן של התחלה וסוף סיבוב, אני לא זקוקה גם לסמנים שהראו להיכן הפינות. ומה שאני צריכה לעשות עכשיו כדי לסיים וליישר את הגובה של המדרגה, החוט יוצא לי מתוך החצי העמוד האחרון שסרגתי. אני לוקחת את הקצה של החוט שחתכתי, אני מדלגת מעל הראש הבא, ואני מכניסה את החוט פה מתחת לראש שאחריו, כאילו אני מכניסה פה את המסרגה מתחת לשני החוטים בצורה כזו. לכאן ככה אני מכניסה את החוט, אני פשוט דוחפת אותו עם האצבע כי אין צורך להיעזר במסרגה לשלב הזה. אני הכנסתי את החוט, דילגתי ראש, הכנסתי את החוט מתחת לראש הבא כאילו אני סורגת אליו, יצרתי צד אחד של ראש מדומה, וכדי לסיים פה את המראה של הטיפה, של העין, של הראש, אני צריכה להכניס פה את החוט בחזרה למקום ממנו הוא יצא. אז שוב אני לוקחת את הקצה ומכניסה פה אל לב הראש הקודם, ואני מושכת ומעצבת בעצם במשיכה כדי שהראש האחרון, הראש המדומה שיצרתי, יהיה דומה בגודלו לשאר הראשים שסרגתי, ולמעשה כך אני מסיימת את הסיבוב. כמובן שהשלב האחרון שנותר לי הוא להסתיר את החוטים בין התפרים של הסריגה. אני לא מראה בשטיחון הזה כיצד להחליף צבע, מאחר והוא מבחינת הידע מאוד בסיסי, הוא שטיחון למתחילים. בפרויקטים הבאים אני אראה כיצד לבצע חילוף. כדי להסתיר את החוט אני פשוט נכנסת עם המשחיל גומי שלי או מחט רקמה, מה שיש לך בין התפרים, כל פעם מרימה איזשהו חוט אחד ואני נודדת איתו, ובסוף כמובן שגם אפשר לתפור עם חוט ומחט את הקצה של החוט כדי שהוא לא ישתחרר בצורה כזו. אז כך סורגים שטיח מלבני למתחילים. אני מקווה שנהנית. סריגה מהנה.